שלום לכולם. אני שמח לבשר לכם על הקמת קניון וירטואלי חדש שלי. הקניון הוותיק יותר, שנקרא malltous.com, זה קניון שיש לו גם אפליקציה שבאמצעותו ניתן לקבל חנות חינם ולפרסם כל מה שהמוכר רוצה. מיועד רק ליבואנים ויצרנים ונותני שירותים יד ראשונה. בקניון הזה לכל מוצר יש סרט וידאו, וזה ייחודי מאוד בעולם אתרי המכירות. והעמלה שאני מקבל באמצעות פייפל מיידית 10%, ובמידה והעסקה מתבטלת אז מוכר נותן את כל הכסף לקונה ואני מחזיר לו את העמלה. באשר לקניון החדש שלי שנקרא Mall to All, אז זה קניון שיש בו כבר את ה-Virtual Reality. כאשר אתם מסתכלים על מוצר, אז מוצר יש לו תמונה שמסתובבת 360 מעלות. זה המשמעות של וירטואל ריאליטי, והלקוח, המוכר, בעל החנות, מקבל את החנות בחינם, איננו משלם עמלה על כך, בניגוד לאי-ביי, אלי אקספרס, אמזון, והוא מעלה בצורה האידיאלית 70 תמונות, אפשר גם פחות. התמונות האלה מתורגמות לתמונה אחת תלת מימד, ובנוסף הוא יכול להעלות סרטון וידאו על העסק שלו או על המוצר שלו. אז עכשיו מה שנותר לכם זה ליהנות, כי דבר כזה עדיין לא קיים, לא ראיתם במקום אחר, ובקרוב הוא יתחיל להיות האכסניה הטובה בעולם למוצרים לא רק יד ראשונה אלא גם יד שנייה, וכמובן גם לנותני שירותים. שיהיה לכולנו בהצלחה.